שלום, יושב ראש ועדת החוקה, חבר הכנסת שמחה רוטמן. שלום וברכה. אתה מתכנן לנו דיקטטורה, שאני אבין. תקשיבי, כבר אין מי שיאמין לשטויות האלו. לא, אני לא מסכימה איתך. אוקיי. אני לא מסכימה. שמעתי אותך היום בבוקר. לא, סליחה, רון, תודה. אני לא מסכימה איתך שאין מי שיאמין. אני חושבת שיש פה שיח של אנשים, יכול להיות שהם תמימים, יכול להיות שהם לא בקיאים מספיק, אבל השרישו בהם את המחשבה שתהיה פה דיקטטורה. תקשיבי. זה לא סתם, זה לא כולם. לא, זה שהשרישו בהם... יש אלה שמתפללים אותם, הם יודעים שזה לא תהיה פה דיקטטורה. הושקעו סכומים אדירים בקמפיין שלא היה כדוגמתו בתודות מדינת ישראל, להגיד שתהיה פה דיקטטורה. כן. אפשר, הרי ברור לך שאם ארגון כלשהו, מסגנון אחים לנשק, היה מגיע מימין לאולפן כלשהו, השאלות הראשונות שהיו שואלים אותו, ובדרך כלל גם האחרונות, מי מימן אתכם? איפה הכסף, ומי מממן? הם לא עונים. והם לא עונים. והם לא עונים. אני אזרח פרטי, משקיע. איך אמרת לי? אתה חייל של ברק בסוף הפעם. אני חייל של ברק? אני הייתי חייל של ברק. לא, אמרת לי, ושאלתי אותך, ואתה עדיין חייל שלו, אתה אומר לעולם. מה פתאום? לא, כפרזה. זה לא קשור. אנחנו אזרחים שקמים להגן על המדינה בצו 8. אוקיי, בסדר, אבל רון, לא כולם רואים אתכם. אבל לא כולם רואים שתגנו עלינו. אבל האזרחים לא מבקשים. מה יגביל את השלטון על פי התוכנית שלו? זה הכל. אוקיי. איזה כוח... שאלה טובה. מה יגביל את הכוח? מה שאתה רוצה זה הוא להגביל את השלטון. זה כל מה שהוא צריך להגיד. זה מה שאתה רוצה לעשות. לא, לא. אתה רוצה לנהוג באלימות, אתה פועל באלימות, לחסום כביש ולשרוף אותו. סליחה, הזמנתי לפה את יושב ראש ועדת חוקה. לא, תודה לשניכם. מה זה? תודה רבה לשניכם, תודה. כן. אין שום... תן לי תשובה עניינית עכשיו לשאלה הקשה הזאת. לא שאלה קשה בכלל. לא משנה, הקשה, האמירה הקשה הזאת. יש הגבלות רבות על השלטון בישראל. יש הגבלות גם בביקורת של בית משפט שאיש לא מתכנן ולא רוצה ולא מציע לגעת בה. יש עילות ביקורת מנהלית רבות ואדירות. והשאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו זה מי מגביל את השלטון, זו שאלה מאוד טובה. שאלה איפה נמצא השלטון כרגע. צריך איזונים מובלמים לכל הגופים. נכון. החזקים. ואז נשאלת השאלה. לא רק לשלטון, לכל הגופים. ואז נשאלת השאלה. כאשר בית משפט מקבל החלטה, מי מאזן אותו? התשובה היא שנכון להיום במדינת ישראל אין מי שמאזן. אתה יודע מה, חבר הכנסת רוטמן, אני רוצה להגיד לך משהו. לא, אל תתרגל. לא, אני לא, אבל אני רק רוצה... תשלים את המשפט, בבקשה. רק ברשותך. כאשר בית משפט מקבל החלטה, אין מי שמאזן אותו. הטענה כאילו בית המשפט הוא, בית המשפט ולפעמים היועצת המשפטית לממשלה, הם הגורמים שכל האיזונים והבלמים נמצאים בידיים שלהם. הם גורמי המקצוע, וממילא הם הבוסים של כולם. היא טענה שלא קיימת בשום מקום בעולם. היא דיקטטורה אמיתית, כי אותם אנחנו אפילו לא בוחרים בקרב. על היועצת המשפטית לממשלה, אני לא רוצה... רון, אל תפריע לי. תודה רבה לך. התחלתי את היום הזה ב-4 בבוקר ברשת ב'. על היועצת המשפטית לממשלה אני לא רוצה לדבר. היא באמת מצטיירת ומתנהגת, לצערנו, רב מאוד, אישה חזקה כמו שחקנית פוליטית. אבל אני כן רוצה לדבר על בתי המשפט. כל יום אנחנו נחשפים לאין ספור שופטים הגונים ומדהימים במדינת ישראל. ברור שיש כל מיני. זה, אנחנו צריכים לשמור עליהם. 100%. כמו, אני לא יודעת. 100%, אני ישבתי בוועדה. השופטים במדינת ישראל צריך לשמור עליהם. ב-100%. הם שומרים עלינו, באמת. אם יש בעיות, בפרקליטות. אנחנו רואים בפרקליטות בעיות. אם יש בעיות, אנחנו רואים בגופי האכיפה. הפוליטיזציה אוכלת שם כל חלקה טובה. אין שום שאלה. אבל אתם איזה מין, אתם לא עושים כלום. אתם רק מדברים, מדברים, מדברים. א', העובדה. שבעקבות פעולות אלימות מאוד. כן. הייתה איזושהי עצירת חקיקה. בעיניי זו הייתה טעות. אנחנו לא היינו צריכים לעצור, אני אמרתי את זה בזמן אמת. היינו צריכים להמשיך ולחוקק. העובדה שערבו סרבנות, משפחות שקולות, כן. גררו לתוך אירוע שהוא, את יודעת, עכשיו אנחנו, ואת יודעת, אז עוד באו ואמרו, אתם משנים את השיטה הזה. עכשיו, מה אנחנו מביאים? מביאים הצעה שהופיע במצע של גדעון סער, מביאים הצעה שהציע שופט בית משפט עליון סולברג, והווליום אותו ווליום. עכשיו, מה זה מוכיח? זה מוכיח שאין שום ענייניות בטענה. אז מה זה אומר לגבי ההמשך של התהליך? בעזרת השם אנחנו מחוקקים את הסבירות, ובעזרת השם יהיה היגיון
במערכת, ואנחנו עושים את זה באחריות, אנחנו עושים את זה במתינות, כמו שכל הזמן, ויש קבוצה רעשנית וצעקנית, שידעו בילולו, ומבחינתה זה ממש לא מעניין מה אנחנו מקדמים, ולא מעניין איזה הצעת חוק, ולא משנה כמה היא מתונה, ולא משנה מה עושים, ולא משנה אם אנחנו לוקחים את המצע של גדעון סער ומחוקקים אותו, הוא יצעק קץ הדמוקרטיה. לא נתלים בכלל, זה רק דוגמה. זה בדיחת השנה. לא, נכון שזה מוכיח זהות, אבל... זה הוכחה. זה הוכחה שאנחנו לא הבאנו יוזמה שצמחה לה באיזה קצה קיצוני של המפה הפוליטית. חבר הכנסת רוטמן, לסיום, אז מה התובנה ביניכם? בעצם אתם, כל מה שתעשו, יהיה איילון, יהיה מחאה, יהיו צמיגים, ולא יהיה כלום. כי לא היה כלום. אני חושב... לא, לא. א', אני חושב... שגם רואים את המחאה, המחאה הופכת להיות יותר ויותר אלימה, ויותר ויותר צעקנית, ויותר ויותר רעשנית, בגלל שהם מאבדים גם את התמיכה, גם את התמיכה של האנשים שעומדים בפקקים, וגם את התמיכה שהם פשוט מאבדים את הכל, ולכן הם גם הולכים ונהיים יותר ויותר קיצוניים ומאבדים את זה. אבל... עם הטיעון האחרון שלו, שאנשים שהם לא קשורים, שהם אפילו תמכו במחאה, ופתאום הם נתקעים בנדבג, והם נתקעים באיילון, הם כועסים כבר. המחאה אלימה, מרוטמן, לא תהיה פה דיקטטור. המחאה אלימה, המחאה אלימה. מרוטמן, אתה יכול להסתכל עליי. המחאה אלימה ביותר, אני ארגון אחים לנשק, איננו ארגון שהוא בעשיח בשום צורה שהיא. תסתכל לי לרגע, אתה לא יכול להסתובב אליי. אני יכול להגיד לך שארגון אחים לנשק הוא ארגון שאיננו בעשיח. החקיקה שלך לא תעבור. שמתנהג לא, אבל רון, לא, תשמע, אתה לא מייצג את העם. אתה מייצג ארגון רציני. אתה מייצג, אתה לא יכול לקבוע לכולנו מה יהיה פה. אני לא קובע. זה גם סוג של כפייה. תסתכלו לנשק, הם יתארו למפגינים עצמם, הם ירביצו למפגינים שלהם. אני הייתי חיה לפי הסבירות. יש בעם נגד החקיקה הרסנית הזאת. יש סקרים לך, מה אתה מדבר בשביל? אני רואה את הסקרים. רוב העם רואה שהממשלה לא עוסקת בכלום. רון, משמידה את ערך המדינה. תודה, לא להשתלט על זה. אני בטוח שרוב העם נגד דבר אחד, וזה לחסום את איילון ולהעביר שם אש. תודה, נגמר הזמן. נגמר הזמן, תודה רבה. סקרים לא מנהלים אותנו, ולא נתנהל על פי סקרים, בכל הכבוד. נתנהל בתבונה. חבר הכנסת רוטמן, תודה שבאת. תודה, תודה רבה. אנחנו מזהירים אתכם מדיקטטורה. אני לקחתי את זה לתשומת ליבי. לא, לא, זה נאמר בכזה, אבל הרצינות, לא, רון, תודה. אני רק רוצה להגיד. אני גם סומכת עליי. אני רק רוצה להגיד. על עמוד השדרה שלי אני גם סומכת. אני רק רוצה להגיד משפט אחד בנושא הזה. אין אף מדינה בעולם שהפכה להיות דיקטטורה בגלל ששינו בה את הרכב בית המשפט. יש המון מדינות בעולם שקבוצות אלימות שרדפו ואיימו על נבחרי ציבור וגרמו לנבחרי ציבור או להתפטר או להיעלם והשתיקו אותם, תודה רבה. הפכו לדיקטטורות. וואו, הכל דיבורים מה שנקרא.